לכם, חברי הוועידה, על הכבוד שניתנה לי להיות נשיא עמית של הוועידה. בשנים הבאות אשתדל כמה שאני יכול לתרום למיטב יכולתי לכם ודרככם וקהילתכם בתוך אירופה. קראנו בשבת, והיה זרחה כעפר הארץ ופרצתה ימה וקדמה וצפונה ונגבה, ונברכו בך כל משפחות האדמה ובזרעך. מה הכוונה של המילים והיה זרעך כעפר הארץ? ספורנו מסביר, אחר שיהיה זרעך כעפר הארץ, זה שיהיה בתכלית השפלות, אז תפרוץ. כי אמנם תשועת הקהל האצילה תהיה אחרות שפלות ישראל. צרור המור מסביר הלאה. לפעמים בן אדם הולך בחוץ והוא בועט בחול על הארץ, באפר הארץ. הוא מסתכל בחול, הוא מזלזל בחול. החול בשבילו זה כלום, אין לחול ערך. אבל אין בן אדם שיכול לחיות עד לעולם ועד. בסופו של דבר, הבן אדם הזה ימות, יקברו אותו, ומה יהיה מעליו? עפר הארץ, שעדיין יתקיים, ועכשיו יהיה על גביו. כך זה הסיפור של עם ישראל בגלות. זה מה שאמר הקדוש ברוך הוא ליעקב אבינו, והיה זרעך כעפר הארץ. יבואו אומות העולם, הם יבטאו בנו, יסתכלו עלינו, כאילו שאנחנו שמטרים, יזלזלו בנו. ומה יהיה בסוף? האומות הגדולות האלו כבר יבואו לסופם, ועם ישראל הקטן יהיה מעליהם. עם ישראל יחיה לעולם. הכלי אחר שואל על הכיוונים, ימה וקדמה וצפונה ונגבה, או צריך שיהיה לפי כיוון השעון או נגד כיוון השעון. אבל למה מקצה זה אל קצה אחר, ימה וקדמה, צפונה ונגבה? הוא מסביר כלי היקר כך, שהישועה של עם ישראל יבוא באופן פתאומי. מתוך עומק החושך נמצא את אור הגאולה שלנו. וכאשר נבוא לחושך הכי מוחלט, שם נמצא את השורשים לאור הכי גדול. בינינו נמצאים עכשיו בעיר ברלין, בירת הרשעות בעולם, שמכאן יצא המסר להשמיד, להרוג ולאבד מנער ועד זקן, טף ונשים. וברוך השם מתכנסים אנו כאן 75 שנה לאחר כריסטלנאט, בכדי לחגוג את עצם הדבר שעם ישראל חי כאן באירופה. ואחרי כל מה שניסו אויבינו לעשות, גרמניה הנאצית זה עניין של היסטוריה, ועם ישראל היום מעליהם. בילקוט שמעוני יש מדרש מדהים. שם מסופר איזה סיפור פשוט ביותר. אב ובן הולכים בדרך. האבא כמובן יודע לאן הוא הולך, לעיר שבה הוא היה כמה פעמים, לבן זה פעם ראשונה. אחרי כמה ימים, הבן העייף פונה לאבא שלו. הוא שואל אותו, אבא, היכן היא המדינה? איפה העיר הזה שעליו דיברת? כבר הגיע הזמן שצריכים להגיע אליו. ואבא פונה לילד שלו ומשיב לו, נותן לו סימן. בני, כיוון שתראה את בית הקברות, תדע שהעיר קרובה לך. סימן טוב.
מכיוון שאנו יודעים שאנו מקימים בתי קברות מחוץ לעיר, ואם באים מבחוץ, אם רואים את בית הקברות, רואים, כמעט הגענו. העיר כאן. אבל הביטוי שבו השתמש הילד בסיפור הזה, שנכתב לפני 1,800 שנה, אבא, היכן היא המדינה? לא עיר, לא עיירה, לא כפר, לא יעד, מדינה. ולכן, עומקה של המדרש הזה מאוד חשוב לנו. מאז חורבן ביתנו, אנחנו הולכים בגלותנו עם אבינו שבשמיים, פונים אליו 3 פעמים ביום, ותחזן עינינו שובך לציון ברחמים ושואלים, אבא, היכן היא המדינה? מתי נגיע לציון בחזרה? ושוב, ארצנו הקדושה תהיה בידינו. והיום אנחנו יכולים להסתכל אחורה ולהבין מה שקרה. סימן נתן לנו אבינו שבשמיים, כאשר הגענו לבתי הקברות של אושוויץ, בלזן, בוכנוולד, דכאו, היינו מאוד קרובים. למה זה קרה לנו? רק הקדוש ברוך הוא יודע, אבל סימן היה, אין צרה היא ליעקב, וממנה תיוושע, אמר הנביא. וברוך השם, שיש לנו היום את מדינתנו, וכבר חושך אין לנו ביבשת של אירופה, רק ים של אור. מה אנו צריכים לעשות? העין של בן אדם יכול להתמודד בקלות עם חושך, אבל לא עם כל כך קלות, עם אור. לדוגמה, בליל שבת, אם פתאום האור נכבה כתוצאה משעון השבת, וכל אחד שם נמצא בים של חושך, אחרי רק כ-5-10 דקות, 15 דקות, אפשר לראות, להסתכל, ללכת בקלות, העין מתמודד עם החושך. אבל בוא נגיד שבן אדם הוא נמצא בתוך בור חשוך מאוד. אם מעלים אותו עד לאור היום ופתאום הוא יוצא, יכול להיות עיוור מכך. העין לא מתמודד כל כך טוב עם האור. ועכשיו, שברוך השם, יש לנו אור, אחרי החושך הזה שהתמודדנו איתו, שניצלנו ממנו, וברוך השם, כמו יעקב אבינו, שנלחם עם שרו של עשיו במשך לילה ארוכה וחשוכה, והיה שם בבוקר, עדיין עמד, למרות שהיה בצער, אבל עדיין עמד. כך אנחנו בני ישראל היום, אחרי הכאב שמה שקרה ל6 מיליונים, של נפשות יהודים בתוך השואה, ברוך השם, אנחנו עדיין עומדים איכשהו. אנחנו התמודדנו עם החושך הנוראה הזאת, אבל השאלה הגדולה שלנו היום היא איך נתמודד עם האור שיש לנו. ברוך השם שיש חופש לקהילות יהודיות בכל רחבי אירופה. ברוך השם שהיום יהודי יש לו חושך, יש לו את החופש להתבטאות כיהודי, להתנהג כיהודי, וגם להגיע לכל רמות ההצלחה בכל תחום שהיא בחברה. קשה לנו להתמודד עם האור הזה. יש סיפור שמספרים בלשון האנגלית, אני לא יודע אם מוכר לכולכם, סיפור ילדים, סיפור פשוט, אבל גם עמוק מאוד, סיפור על הרוח והשמש. שהיו מתווכחים, זה אמר אני יותר חזק, וזה אמר אני יותר חזק. ככה הלך הוויכוח שלהם, יום אחרי יום. יום אחד הם הסתכלו למטה, איזה חבל. היה בן אדם עומד בשדה, כבוש עם המעיל שלו. אמרו, השמש והרוח, בוא נראה, מי יהיה יותר חזק בכדי לטפל בכך, שהאיש הזה יסיר את המעיל שלו מעליו. אז הרוח הלך ראשון. התחיל, עכשיו הרוח, זה בן אדם החזיק
עוד יותר חזק, החזיק עוד יותר חזק. עד שבא איזה גל, איזה הריקן, והוא החזיק במעיל שלו כמה שהיה יכול. הרוח לא הצליח. ואז היה התור של השמש. השמש הרים את רמת החום רק כשלושה, ארבעה מעלות. אוי, היה חם לבן אדם הזה, ומיד פשט את המעיל שלו מעליו. וזה הסיפור של עמנו במשך מאה שנים האחרונים. במשך החושך, במשך השואה, הכוונה של המילה שואה זה רוח חזק, בסייעתא דשמיא. למרות שעומדים עלינו לחלוטין, הקדוש ברוך הוא הצילנו מידם, והאמונה תקינה עדיין בידינו. החזקנו במעיל היהודי שלנו. אבל עכשיו שיש ברוך השם אור בשבילנו וחופש מוחלט, הסכנה היא גדולה שאנחנו ניפול לתוך התבוללות ונשות את המעיל היהודי מעלינו. אז מה אנו צריכים לעשות כמנהיגים יהודים בתוך אירופה למען היהדות כאן ביבשת הזאת? המשנה במסכת סוטה, פרק ת' משנה ט"ו, מתחילה בעקבות משיחה ונותנת לנו כמה סימנים של התחלתא דגאולה. ואחד הסימנים היא פני הדור כפני הכלב. מה הכוונה של המסר הזה? פני הדור, רוב המפרשים מסבירים, הכוונה היא למנהיגים של הדור, מכיוון שיש להם הפנים של הדור. אז המנהיגים של הדור הם כמו כלב. אני רוצה לתת לכם שני הסברים, שני פירושים עצומים. הפירוש הראשון של רב ישראל סלנטר. הוא מסביר ככה. לפעמים רואים כלב שהולך לפני בנו, והם מתאימים את ההצהרות שלהם, את העקרונות שלהם, את כל מה שהם אומרים ועושים, לפי מה שאומרים העם, לכדי שישארו במקומם. ואם מדובר על מנהיגים רוחניים, חס ושלום שיהיה לנו מנהיגות כזאת. כתוב על מרדכי היהודי, ורצוי לרוב אחד. היינו חושבים, אחרי שהוא תרם להצלת כל העם בסייעתא דשמיא, שכל אחד היה אוהב אותו, היה רצוי לכל אחד, אבל הוא היה מנהיג רוחני אמיתי, רצוי לרוב אחד. מכיוון שמנהיג רוחני אמיתי לפעמים הוא עושה דברים שישנם אנשים שלא אוהבים אותו כל כך. אבל לפחות מה שאני מוצא, שהמחמאה הכי גדולה שאפשר לתת לרב, זה שאנשים אומרים, לפעמים אנחנו מסכימים איתך, כבוד הרב, לפעמים אנחנו לא מסכימים איתך, אבל כאשר אנחנו לא מסכימים איתך, לפחות אנחנו מכבדים אותך, מכיוון שאנחנו יודעים שמה שאתה אומר ומה שאתה עושה, אתה עושה בכנות, לשם שמיים, ולא למען הפופולריות. ונמצא חן בסתר טוב בעיני אלוקים, ואדם, קודם בעיני אלוקים, ואחר כך בעיני אדם. עוד פירוש, הפירוש של הרבי מקונסק. בני הדור כפני הכלב. מסביר הרבי מקונסק. כאשר רואה צאן יוצא עם הצאן שלו, הוא לוקח איתו כלב. התפקיד שרואה צאן זה לטפל בצאן שרוצים לאכול, רוצים לשתות, והוא שם, בשבילם. התפקיד של הכלב זה לעמוד בחוץ ולדאוג לכך שאף שפסל אחד לא יצא מתוך המעגל, ואם יצא אחד הוא ירוץ מאחריו בכדי להחזירו למעגל. אמר הרבי מגרוץ, בהיסטוריה של עמנו היה לנו רק סוג אחד של מנהיג רוחני, זה הרואה נאמן לעדתו, שמטפל באלו שרוצים ללמוד, רוצים להתפלל, רוצים לשמור מצוות. אבל יבוא יום, הוא אמר, שיהיה טיפוס אחר של מנהיג רוחני לעם ישראל, שיהיה לו פני הכלב.
ואחריותו יהיה לעמוד קצת בחוץ, לדאוג לכך שכל אחד מהנפשות היקרות שלנו יישארו בתוך המשפחה היהודית. ואם איזה נשמה יקרה יצא מהתחום, הוא ירוץ מאחריו ויחזירנו. וברוך השם, בתוך הדור האחרון הגענו לעידן הזאת. מי היה חולם על ישיבות של בעלי תשובה, על מרכזים של קירוב לבבות, על רבנים שעיקר עבודתם זה ככלב לעמוד בחוץ ולטפל בכך שבעזרת השם כל איש ואישה יהודי יתחתנו מתחת לחופה. ואנחנו כרבני קהילות, אני מאמין, יש לנו שני תפקידים, גם להיות רועה וגם להיות כלב. להיות שם בשביל חברי הקהילות שלנו, שהם מתעניינים בדת, שהם מתאים לבית הכנסת, שהם אוכלים כשר, להעלות אותם מעלה מעלה במדרגות הרוחניות, וגם כן להיות שם בשביל כל איש ואישה בתוך קהילותינו, גם אלו שרואים וגם אלו שכמעט אף פעם לא רואים, בכדי לטפל בכך שלא ידעו מאיתנו וחלילה לא ייפלו להתבוללות. הגמרא במסכת פסחים דף י"ז עמוד ב' שואל שאלה שאנו מכירים אותה, בברכה של אבות בעמידה מזכירים אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב, אבל בחתימה חותמים ברוך אתה השם מגן אברהם. הרי החתימה צריכה להיות מעין ברכה. ואמר רבי שמעון בן לקיש כך, ועזך לגוי גדול, זהו שאומרים אלוקי אברהם. ואברך לך, זהו שאומרים אלוקי יצחק. ואגדלה שלומך, זהו שאומרים אלוקי יעקב. יכול יוחד מכולן, תמוד לומר, ואהיה ברכה, זאת אומרת רק אברהם אבינו. וכך חותמים, ואין חותמים בחולות. רבי שמעון שקוף זצ"ל, שהיה ראש ישיבה בצלס לפני פריצת המלחמה, הוא נתן הסבר נפלא על הגמרא הזאת. כך הוא מסביר. ישנם שלושה סוגי יהודים. יש טיפוס אברהמי, טיפוס יצחקי וטיפוס יעקב. מה הטיפוס האברהם? זה יהודי שהוא בעצמו נכנס לתוך החיק של האמונה, אבל האבא והאימא הם לא שמרו מצוות, הסבא והסבתא לא, הוא מתחיל בעצמו. הטיפוס היצחק זה יהודי אשר אבא והאימא הם שומרים מצוות, הם מאמינים, אבל הסבים והסבתאות לא. ולכן יש לפעמים מצבים קשים במשפחה איך להסביר לילדים, סבא וסבתא לא שומרים שבת, לא אוכלים כשר, אבל עדיין הם אנשים טובים ונכבדים, צריכים לאהוב אותם, לכבד אותם. ככה זה הטיפוס של יצחק. טיפוס שלישי זה טיפוס של יעקב. אבא ואמא שומרים מצוות, סבים וסבתאות גם כן. עכשיו, במי חותמים? בזכות מי נבוא לחתימה, נבוא לגאולה, חתימת כל הדורות. וכך חותמים, ולא בכולם. אומרת לנו הגמרא, בזכות הטיפוס האברהמי, אלו שהם חדשים לאמונה, אלו שאין להם הורים וסבים וסבתאות, להראות להם מה לעשות, אבל הם באים בתוך המשפחה שלנו, של מאמינים, בזכותם בעיקר, נבוא לעידן הישועה. ולכן אנחנו, כרבני קהילות, בנוסף על כך שאנחנו רועי צאן, צריכים גם להיות כבני הכלב, לטפל בכך שיהיו כל כך הרבה אברהמים שנבוא במהרה לגאולה שלמה. עכשיו נדבר על תכלס. מה עלינו לעשות עם כל ההכרה הזאת של האתגרים שעומדים לפנינו? ואני אתן לכם ארבעה עמודים לאסטרטגיה שלנו
כרבני קהילות. הראשון מאוד פשוט, מאוד קל, אבל צריכים לומר את זה. שמחה. עבדו את השם בשמחה. כאשר יש שמחה בתוך הקהילה, אפשר לעשות כל כך הרבה דברים. כאשר יש עימות, כאשר יש מחלוקת, כל כך קשה. בתוכחה של פרשת כי תבוא, שם כתוב סיבה לתוכחה חלילה. תחת השם ועבדת את השם, לוקחת בשמחה. וצריכים לשאול, לא מדובר כאן על אנשים שלא עובדים את הקדוש ברוך הוא. מדובר על עובדי השם, ותחת השם לא עבד את השם, לוקחת בשמחה. בגלל זה נבוא לזמן את התוכחה? מסביר הרבי מקוצק. לפעמים אנשים הם מורדים נגד הדת, אבל הם מתביישים. הם יודעים שמה שהם עושים זה לא בסדר. ולפחות יש תקווה לעתידם. אבל תחת שלא עבדת, אבל אם הלא עבדת שלך, המרד שלך, נעשית מתוך שמחה, אז יהיה קשה. ואנחנו היום נמצאים בדור אשר הלא עבדת נעשית בשמחה, ברחוב, בשוק, בכל מקום, בתוך החברה שלנו, אנשים יכולים לעשות כל מה שהם רוצים, והם מורדים נגד העקרונות שלנו מתור דור, ועושים זאת בשמחה, והחברה הרחבה מקבלת את זה. ואם כך נעשה בתוך תחומנו, יהיה קשה מאוד. כך מסביר הרבי מקוץ. אבל אם נחזור לפשט הפשוט, תחת אשר עבדת אשר לוקחת בשמחה, המסר שלנו בקהילותינו חשוב מאוד. לרב הוא צריך לדאוג לכך שהוא יהיה המוקד של שלום בית בתוך הקהילה. לדאוג לכך שהוא יאחד את כל היחידים וכל התחומים שם בגלל שיהיה שמחה בעבודת השם. ובתוך האחדות בתוך הקהילה יוכל להצליח לקדש שם שמיים. עכשיו טרקטיה שני, קשר אישי בין הרב לחברי הקהילה. פעם אחרי פעם הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, דברו בני ישראל ואמרת עליהם. מדוע גם דבר וגם ואמרת? דיבור ואמירה. ומה שנוגע למשה רבינו נוגע גם לנו. דיבור זה לשון קשה, כאשר עומדים על הבמה ומדברים אל העם, נועמים, דורשים. ואמרת, שיחה רכה, שוחחים, כאשר מתעניינים בחיים של הזולת. הרב המצליח הוא הרב שמצליח גם בדיבור וגם באמירה, שיודע טוב מאוד לנעום יפה, להשפיע על אחרים מתוך דרשותיו ושיעוריו. אבל הרב המצליח גם צריך לדעת איך להתנהג באמירה יפה, לשוחח עם הזולת, להתעניין בו, להתקרב אליו. עם הקשר האישי הזה, עם החברותה הזאת, הוא יוכל להצליח איתו. אתם זוכרים שבפרשת יתרו, אמר יתרו למשה רבינו, מה אתה עושה? נבוא תיבול, כן? ומתוך כך משה רבינו התנהג באיזה סידור אחר, ויש אפילון לכך. בפרשת דברים כתוב שמשה רבינו נתן תוכחה לעם, והוא אמר, ותענו אותי ותאמרו, טוב הדבר שדיברת לעשות. כאשר אני אמרתי לכם, יש לנו סיסטם חדש, אתם אמרתם לי, יש כוח, טוב הדבר שדיברת לעשות. עכשיו השאלה שלנו היא, משה נתן דברי תוכחה, מה תוכחה בכך? שהם אמרו, יש כוח לך. בסדר גמור, אתה צודק, יהיה טוב לך, טוב לנו. משה רבינו אז רמז לעם ככה. בסיסטם החדש לא יהיה לכם אפשרות לגשת אליי באופן אישי. הקשר האישי ביני לביניכם כבר יהיה חסר. הייתם לפחות צריכים לומר לי, משה רבינו, אבל זה לא טוב, כן, הסיסטם יעבוד בכל מיני אופנים, אבל אנחנו רוצים קשר אישי איתך. ואז הוא אמר לכם, לא טוב אמרתם,
שזה טוב. הייתי צריכים איכשהו להרגיש את החיסרון של הקשר האישי. ולכן חשוב לנו ביותר לטפל בכך שיהיה לנו קשר אישי עמוק והיטב עם כל קווי לבינו. אסטרטגיה השלישי, חינוך. יש שלוש שמות שאנו נותנים לבניינים שלנו של הקהילה. הראשון, בית תפילה, כי ביתי בית תפילה עיקרי, לא כל העמים. השני, בית הכנסת, שם מתכנסים. והשלישי, שנובע מהמדינה הזאת, שול, שזה סגול, שזה בית ספר. עכשיו ישנם הרבה בתי כנסיות שהן בעיקר בית תפילה. מקום לתפילה. חשוב שגם בית הכנסת שיהיה לנו, יהיה בית כנסת אמיתי, מקום שמתכנסים בו, מקום חברתי. ואנחנו במיוחד בחוץ לארץ מוצאים שבן אדם שהוא קשור לבית הכנסת שלו, קשור ליהדות. בן אדם שאינו קשור לבית הכנסת, חלילה, אין לו קשר חזק עם היהדות שלו. ואולי חלילה הוא יתבולל. ובנוסף על כך, אסור לנו לשכוח שקוראים לבניינים שלנו גם שול. מקום חינוכי מרכזי לקהילה. אם לא נשתמש בבניינים שלנו למטרות חינוכיות, יהיה קשה מאוד לנו להצליח. אני בסייעתא דשמיא, בקהילה שהייתי שם רב 17 שנה לפני מספר חודשים, בפינשלי בלונדון, הכינוי זה קינוס, מכיוון שזה נמצא על רחוב קינוס, שם בסייעתא דשמיא התחלנו כמה דברים נפלאים. התחלנו עם דברים נורמליים שעושים בתוך קהילה. דרשות, שיעורים, חוגים מכל מיני סוגים, גם ילדים, גם ברוך השם בית ספר. אבל בא עליי איזה רעיון חדש. התחלתי כל יום כיפור, תוכנית עשה לך רב בין תפילת מוסף לתפילת מנחה. שעה של הפסקה, מכל המניינים באו להיכל הגדול מעל 1,000 איש, וכל שנה היה להם אפשרות לזרוק אליי שאלות. אני נהניתי מכל החוויות האלו, אבל התגובות היו עצומות. חברים בקהילה שפשוט לא הכרתי אותם, לא ראיתי אותם במשך השנה, באו לבית הכנסת, רק לימים נוראים, וכמה מהם רק ביום הכיפורים סיפרו לי שהשעה הזאת, איזה שעה נפלאה. אנחנו מבינים מה שהולך, אנחנו מתעניינים. רב, אם תעשה יותר דברים כאלו, נבוא יותר. ואני חשבתי לעצמי, איך נוכל לעשות דברים כאלו במשך השנה? וכך התחיל. כך התחיל מה שאנו קוראים KLC, Kinloss Learning Center. עכשיו יותר מ-11 שנה, כל שבוע יום שלישי בערב, משעה 8:00 עד 10:15, יש שעה של שיעור, הפסקה ועוד שעה של שיעור. בשעה הראשונה, 7 או 8 אופציות, הפסקה, בשעה השנייה, שוב, עוד 7 או 8 אופציות אחרות. בסך הכל כ-15-16 אופציות ללמוד במשך לילה אחת. ומה הן האופציות? היסטוריה יהודית. בישול כשר, אולפן עברית, סרטים, ריקוד, וגם כן פרשת השבוע, גמרא, משנה, קבלה, עניינים בהלכה. אז האנשים באים בשביל הריקוד, בשביל הסרטים, בשביל ההיסטוריה, ונשארים לחלק השני. הרי שילמו עבור כל הערב, אז גם באים בפרשת שבוע, גם באים בגמרא. לרמה שלהם, למתחילים, לקבלה וכולי וכולי. וברוך השם, מאות על גבי מאות אנשים באים כל שבוע. ומזה נוצר כל מיני דברים נפלאים לקהילה. וברוך השם, יש לנו באנגליה עכשיו 8 קהילות שעושות בדיוק אותו דבר, לפי הסגנון שלנו. ואם אתם רוצים עוד מידע על כך, בבקשה, תפנו אליי אחר כך. אשמח לתת לכם. אבל לא הייתי שבע רצון עם רק זה.
חשבתי אנחנו צריכים לעשות דברים עוד יותר טובים. וכך נוצר הקהילוס כולל. הכולל הראשון בתוך בית כנסת של ה-United Synagogue בתוך אנגליה. דבר שאף אחד לא היה חולם שאפשר להתקשב כזה דבר בתוך קהילה, עם ענף לגברים, ענף לנשים. וברוך השם עכשיו רמת הלימודים זה גבוה מאוד בקהילה, וכל הקהילה נהפכה להיות קהילה חיה מסורה מאוד לתורה ומצוות. רק עם חינוך טהור, רק עם תלמוד תורה בתוך מרכז הקהילה, יש תקווה לקהילות שלנו ולעמנו בגולה. כפי שאנו מוצאים עם יעקב אבינו, אחרי שהוא ולבן הקימו את גל האבנים, ויקרא לו יוון יגר סהדותה, ויעקב קרא לו גל עד. במשך כל השנים שלו בגלות, יעקב המשיך להשתמש בלשון העברית, לקרוא לילדים שלו בשמות עבריות. הוא היה מקפיד על כך, דבר כזה כאן אבנים צריך שיהיה, שם לפי הסגנון שלנו, הערכים שלנו. מיעקב אבינו אנחנו לומדים, כאשר זה בא לתוכניות חינוכיות, לא להוריד את הרמה עד למקום הנמוך ביותר של העם, אלא עד רבה להעלות את העם עד לנקודה העליונה ביותר. והם יבואו מאחרינו, מכיוון שברוך השם היום יש סימאון גדולה לתורה אמיתית. ועכשיו אני בא לסטרטגיה הרביעית והאחרונה שלנו, קהילה. בתוך חומש אנחנו מוצאים שני ביטויים שונים לאספה של יהודים, עדה וקהילה. מה ההבדל בין שניים אלו? כאשר נכנסים לעדה, אנחנו עדים למה שקורה. זאת אומרת, שמתכנסים במקום אחד למטרה אחת. ייתכן שכל אלו שנמצאים, הם אף פעם לא הכירו זה את זה בעבר, וגם לא יכירו את זה בעתיד. מה שחשוב זה שבאו עכשיו למועד הזה, למטרה הזאת. לדוגמה, הקהל בתיאטרון. עכשיו, כאשר נכנסים לעדה שכזאת, לתיאטרון, כאשר יושבים, האם זה מצופה שאחרי שאתה ישבת מיד תפנה לצד ותגיד ערב טוב למי שיושב לידך? זה לא צפוי, אבל אם תעשה, זה יהיה בסדר. והוא יחזיר לך איזה ערב טוב, בסדר. אחרי הערב טוב הזה, האם זה מצופה שאתה תגיד, נו, מה שלומך? איך המשפחה? הכל בסדר איתך? או, זה יותר, לפחות באנגליה, זה יותר מדי לדבר עם מי שיושב לידך. ואם בנוסף על כך אתה תגיד, אחרי ההופעה אתה רוצה לחזור הביתה איתי לשתות קפה, הוא בטח נקרא את המשטרה אם הוא ישמע איזה רעיון כזה. זה עדה. קהילה זה משהו שונה לחלוטין. בקהילה יש שם חוג של בני אדם שמכירים זה את זה מלפני הרבה שנים, מתעניינים להכיר זה את זה בעוד הרבה שנים. יש להם חלום לעתידם, הם חוזים על מה שחשוב להם כקהילה, כמשפחות. כאשר נכנסים לתוכי קהילה ויושבים בשבת בבוקר, האם מצופה שיאמרו שבת שלום? כמובן! ואתה בחזרה תקבל איזה שבת שלום מתרהם. ואם נוסף על כך, האם מצופה שתשאל מה שלומך, מה שלום המשפחה, איך הילדים? כמובן! כך צריכים לשאול. כנראה, כמובן, רק לא בתוך זמן התפילה, אבל יחזירו לך, ואם אתה תשאל אחרי התפילה, אתה רוצה לשוב איתי הביתה לקידוש? הצעה נפלאה, זוהי הקהילה. כתוב, ויקהל משה את כל הדת בני ישראל. משה רבנו לימד אותנו כרבנים של קהילות, שעלינו להפוך עדות לקהילות. הרי עם ישראל הייתה עדה. בני איש אחד אנחנו, הגענו למצרים, עדיין לא היינו אומה.
יצאנו משם, אחרי שקיבלנו את התורה, משה רבינו נתן לנו איזה חלום שחלמנו ביחד. לא רק לחיות עם דברים, לחיות בשביל מטרות נשגבות. וכך היינו לקהילה ויקהל משה את קולתת בני ישראל. וזה מה שאנו צריכים לעשות. שהבניינים שלנו לא רק יהיו בתי תפילה ולא רק בתי כנסת, אלא אף שול, בכדי שיהיה לנו קהילה אמיתית. וזה הביא אותי לחשוב על המהפכה שנקיים בעזרת השם עכשיו בקהילותינו באנגליה. לפעמים בונים איזה מוסד. רוכשים את האדמה, בונים בניין, או קונים בניין, משפצים את זה. עכשיו מביאים את הפרופשיונלים ואת העוזרים, את אלו שעובדים במשרד, ואחר כך עושים פעולות חינוכיות. מה שאני ראיתי זה כך שברוך השם יש לנו 140 קהילות מתחת לחסותינו, וברוך השם יש לנו כבר בניינים, יש לנו את הפרופשיונלים, הרבנים, יש לנו את העוזרים, את המזכירות, יש לנו את הכל, אבל עדיין יש לנו רק בתי תפילה, או לפחות אולי גם בית תפילה וגם בית כנסת. ואנחנו חייבים להצליח כרבנים, מכיוון שבקהילות שלנו אין תקציב בשביל תוכניות כאלו. או אולי יש תקציב, אבל הבעלבתים לא מאמינים בזה. אבל אנחנו כרבנים יודעים שרק אם נוכל להצליח לעשות פעולות חינוכיות, יש תקווה לקהילותינו. אז אנחנו נהיה רבנים אמיתיים. ולכן אני מגייס הרבה כספים בכדי לתת לרבנים שלנו בקהילות דרך הסנטר שלנו, ומכך יצא בעזרת השם מהפכה עצומה של רוחניות בתוך קהילותינו. ואז הרבנים יצליחו, מכיוון שהם ידעו שאנחנו תומכים אותם ומעודדים אותם ועוזרים להם וניתן להם עצות איך לעשות פעולות טובות ומצליחות בשביל הקהילות שלהם. ואז לא רק שיהיה לנו עדות, יהיה לנו גם קהילות מצליחות. ואני ממליץ לכולכם בכל ארצותיכם לעשות דבר דומה. וזה לא קשה. לא צריכים הרבה כסף לזה, מכיוון שהכל נמצא. רק עידוד, רק רעיונות, קצת כסף. ואז נוכל כולנו, בעזרת השם, להצליח. ככה עם האסטרטגיות האלו. אנחנו נצליח להיות לא רק רועי צאן, נאמנים, אלא אף שיהיה לנו בני הכלב בדור הזה. אנחנו נדאוג לכם שננצל את האור שלנו שיש לנו, ברוך השם, באירופה של היום, אחרי החושך המוחלט שהיה כאן במרכז אירופה. בסופו של דבר, על ידי כל הפעולות האלו, בעזרת השם נגיע למצב של אור חדש על ציון תאיר, ונזכה כולנו במהרה לאורו. אמן.